חסר בטסטוסטרון או היפוגונדיזם היא תופעה מתארת ירידה בכמות הטסטוסטרון המיוצרת בגוף. דבר אשר מוביל לרמות נמוכות של ההורמון הגברי בדם, אל מתחת לטווח הנורמלי. הסיבה המרכזית לירידה ברמות הטסטוסטרון היא עלייה בגיל, המובילה לייצור מופחת של ההורמון בקרב גברים. החל מגיל 40 מתחילה ירידה בכמות ההורמון המיוצר בגוף בכ-1% בכל שנה. יחד עם זאת, לעתים קיימת ירידה קיצונית ברמת הטסטוסטרון מחוץ לטווח המוגדר כנורמלי. ירידה זו מובילה להתפתחות תסמינים שונים. בדיקת דם לבדיקת רמות הטסטוסטרון מומלצת לגברים שמתלוננים באופן עקבי על התסמינים האופייניים לחסר בטסטוסטרון. למשל, ירידה בחשק המיני, ירידה באיכות, חוזק ותדירות הזקפות, השמנה וסוכרת לא מאוזנת, אוסטאופורוזיס, שזה ירידה בצפיפות העצם, ירידה במסת השריר, איבוד שיער בפנים, שיער בית השחי והמפסעה, אנמיה ושינויים במצב הרוח ובחיוניות. בדיקת הדם לבחינת רמות ההורמון מתבצעת בשעות הבוקר לאחר צום. מחקרים שונים הראו כי טיפול בטסטוסטרון חילופי בגברים שסובלים מהיפוגונדיזם מוביל לשיפור ניכר בתסמינים ועשוי לסייע בשיפור איכות החיים של הסובלים מהבעיה.